מכין לי עוד ערכה, הפעם, בחמש אלף. ונורת מנגינה, 250 שקלים. אוקיי, חדש בקופסה, שיוקי, בצלי רק שיוקי. פה מזכרת לילד, 740. הכל סטוק. שלוש שקלות כזה, נורת פרפר לילד, גם לדגל גלגל לא לבית ילד. הילד עושה צורת התקבון. איך התקבון עליו? שתיים, במחיר של 250 שקלים. מגברות, 10,000. התלמידה המצטיינת, התחברנו, 250. עד כה, בכל בג'באליה.